היי, אני מוגובי. ברוכים הבאים לעולם הווירטואלי המוגו מדליק שלי. מוגובי הוא עולם של אתגר, קסם וחברות. יחד תצאו להרפתקאות, תפתרו תעלומות ותספגו ממורשת הארץ. העולם של מוגובי מתפתח כל הזמן. תמיד תוכלו למצוא משחקים חדשים, חידות וחברים חדשים. אצלנו חייבים לשמור על שפה נקייה, והטובים ביותר יכולים להצטרף לצוותי האתר ולהיות חלק מההנהגה. בעזרת המטבעות שתרוויחו במשחקים השונים, ניתן ליצור מלתחה משלך, לרכוש בגדים משלל החנויות שקיימות בממלכה, לקנות בית ורהיטים אישיים משלך, ואפילו לאמץ בומג מופלא משלך וללמד אותו קסמים. בעולם של מוגובי אתה יכול להכיר חברים חדשים מכל העולם בסודיות ובהגנה מוחלטת. המנהלים שלנו כל הזמן עוקבים ודואגים לכל ילד, כך שבמוגובי תוכל להיות כל מה שרק חלמת. שים לב, אל תשכח לצאת החוצה, לשחק וללמוד בעולם האמיתי. אין כמו לרוץ, לקפוץ ולהיות חבר טוב. אנחנו תמיד פה אחרי כל אלה. בוא, הצטרף אלינו. הכר חברים חדשים. היה הראשון לחוות חוויות והרפתקאות של פעם בחיים, ויחד נבנה לנו עולם קסום משלנו.